שלום לכולם וברוכים הבאים. הסרט יאפשר לכם הצצה אל יום של שגרה בבית הספר ניצני אשכול. צפייה נעימה. ניצני אשכול הוא בית ספר יסודי של קיבוצי המועצה האזורית אשכול. הוקם בשנת 1990. אנחנו בניצני אשכול מאמינים בחינוך כמרחב שיעודו פיתוח אדם, פיתוח המתאפשר בתנאים של צמיחה, אהבה, הקשבה. אדם, כל אדם, בין אם מורה או תלמיד, מתפתח כחלק מסביבתו, לכן יחסי הגומלין עם הסביבה והאינטראקציה בין אישית הינה מרכזיים. בתוך מגוון האינטראקציות חווה הפרט את האופן בו הוא משפיע ומושפע, ומתוך כך לומד אודות עצמו ויכולותיו. תקופת בית הספר היסודי היא משמעותית בבניית אישיותו של הילד, לכן אנו רואים עצמנו כבית חינוך, השם דגש על טיפוח האיכויות האנושיות של כל תלמיד ותלמידה, תוך התייחסות ליצירה ואומנות כערך תרבותי, קשר למורשת ישראל ואהבת הארץ, קשר לקהילה ולבית הקיבוצי. אנו מאמינים במיצוי יכולותיו האישיות של כל ילד בתחומים השונים, ומטפחים בצד הלמידה חינוך לערכים ולדמוקרטיה, לקבלת אחריות אישית ופיתוח יחסים חברתיים המבוססים על אקלים חינוכי מיטבי. אנו פועלים לצמצום פערים לימודיים ומשלבים את תלמידי החינוך המיוחד בכיתות הרגילות, הודות ללמידה מדורגת ומותאמת לסגנונות הלמידה של התלמידים ככלל ולתלמידים בעלי הצרכים המיוחדים בפרט. בכל שכבה מלמדת מורה לחינוך מיוחד המאפשרת את השתלבותם של אותם תלמידים בכיתות האם. המורה לחינוך מיוחד הינה חלק בלתי נפרד מצוות מחנכות השכבה ושותפה לעשייה החינוכית. בבית הספר פועלת זו השנה השנייה תוכנית מצוינות 2000 במסגרת המרכז הישראלי למצוינות. התוכנית מיועדת לתלמידי כיתות ה'-ו' שנמצאו מתאימים ומעוניינים להשתתף. מטרת התוכנית לתת מענה לתלמידים בעלי יכולת גבוהה של למידה ומוטיבציה גבוהה ללמידה. בשנת הלימודים תשס"ט מונה הקבוצה 15 תלמידים משתי השכבות. שיעורי המצוינות מתקיימים פעמיים בשבוע 90 דקות לשיעור. במסגרת התוכנית התלמידים לומדים חשיבה מדעית וחשיבה מתמטית, משתתפים בפעילויות סל העשרה ובחידונים מתוקשבים ארציים בשני תחומי למידה אלה. בכל החידונים בהם השתתפו תלמידי ניצני אשכול הגיעו להישגים גבוהים וזכו בפרסים. בשנת הלימודים תשס"ח מקום ראשון בחידון יישובי ובחידון ארצי בחשיבה מתמטית, מקום שלישי בחידון ארצי בחשיבה מדעית. בשנת הלימודים תשס"ט מקום ראשון בחידון ארצי בחשיבה מדעית. מעבר לקידום יכולותיהם האישיות של תלמידי המצוינות, אנו פועלים לטיפוח מנהיגות בית ספרית בקרב תלמידי המצוינות. אנו מפעילים תוכניות שמקדמות הליכים דמוקרטיים וטיפוח תקשורת בין אישית ומקנים קישורים בתחומי העשייה והחברה.
חונכות אישית של תלמידי הכיתות הבוגרות את תלמידי הכיתות הצעירות, קבוצות טיפוליות בנושא התמודדות במצבי לחץ, ועדות בית ספריות המופעלות על ידי תלמידי כיתות ו' ומורים במשולב, חונכות קריאה המופעלת על ידי תלמידי כיתות ה' ו' לחיזוק תלמידים מכיתות צעירות בתחום הקריאה. בסיס העשייה החינוכית בבית הספר הוא של צוותי המורים. אנו מאמינים כי תהליכים משמעותיים הינם תהליכים מקבילים. הפיתוח האישי והמקצועי של מורים הינו תנאי הכרחי ומודל לפיתוח מקביל ברמת התלמידים. לכן, צוות בית הספר מחויב להתקדמות אישית ומקצועית. כמו כן, חוויות בין אישיות בין המורים ובינם לבין גורמים שונים הינם תשתית ומודל לאינטראקציות עם תלמידים. צוותי המורים הפועלים ביחד לאורך השנה לומדים, מתכננים ומבצעים תוכניות חינוכיות. כל צוות שכבתי ומקצועי עובד בשיתוף פעולה ומקבל החלטות באופן אוטונומי תוך כדי ביצוע הערכה מתמדת. צוות המורים נשאר בבית הספר עד השעה 4 אחר הצהריים 3 פעמים בשבוע לעבודת צוות. בראשית כל שנה בית הספר מקיים מערך של השתלמויות והדרכות בנושאים שנקבעו על פי יעדי בית הספר ומשרד החינוך. במקביל פועל בית הספר גם לרווחתם של המורים ומפעיל מערך של תמיכה רגשית בעיתות משבר. תוכנית הלימודים הבית ספרית נגזרה מתוך תוכנית הלימודים במולדת, חברה ואזרחות ומושתתת על ערכי החינוך ההומניסטי, שוויון, שייכות ושונות. אלו מהווים בסיס לעשייה החינוכית בבית הספר ומתורגמים הלכה למעשה בכל תוכניות הלימודים. בתוכנית הלימודים משולבים גם תחומי אומנות שונים, אומנות פלסטית, מוסיקה, תנועה ותיאטרון. התוכנית שמה דגשים על מקום הפרטים בחברה וקשרי הגומלין ביניהם, הכרת הסביבה במובן הערכי כדי לחזק את זיקת הלומדים למקום שבו הם חיים, למדינת ישראל ולארץ ישראל, יסודות ראשונים לחיים ולהתנהגות בחברה דמוקרטית, הכרת סיפורי ראשונים כחלק בבניית הסיפור האישי והסיפור הקולקטיבי וכחלק מבניית הזהות האישית והחברתית. הכנת הלומדים לחיים בסביבות משתנות ולמעורבות בסביבתם הקרובה. מעורבות הלומדים בתכנון הלמידה והערכה וטיפוח כישורים להכוונה עצמית ולהבניית הידע. לימוד בסביבות מגוונות ולימוד ממקורות מגוונים בסביבות שמחוץ לבית הספר ובתוך בית הספר. במסגרת תוכנית הלימודים פועלת בבית הספר תוכנית טיולים וסיורים לכל תלמידיו. תוכנית הטיולים והסיורים משולבת בתוכנית הלימודים הבית ספרית. העשייה שלנו בניצני אשכול נובעת מאמונה עמוקה בחיבור בין הגישה האקולוגית לתפיסה ההומניסטית. אנו רואים את האדם כפרט משפיע על סביבתו ומושפע ממנה. והחשוב מכל, ניצני אשכול הוא בית המעניק אהבה והקשבה, תנאים של צמיחה לניצנים שלנו.